אין תשובה בינתיים. תשובה של הדוברת ראשונית. תשובה ראשונית היא ש... הוא לא התחיל את ההתייעצויות ולא זה, אבל פניתי עוד פעם, פניתי עוד פעם, אז אם אפשר לרמוז לו בכל מיני צינורות. האמת, בועז, אני רוצה להגיד לך, אל תיכעס עליי, אני לא רוצה להיפגש איתו כבר. אתה לא, אתה לא, אני לא אמור לכם. ימית, אני לפי דעתי אתה שומר על זה. ימית? זה שהנשיא היה בצד השני ולא היה בעיה, אני לא יודע. לא, אולי לא היינו עדיין פה, כי הם היו אולי קצת לפנינו, צריך להיזהר. אבל אנחנו ביקשנו... זה לא נושא הנשיא, זה כבר... אנחנו ביקשנו את זה.